שכונת בת גלים של ימי המנדט הייתה שכונת היוקרה, הכי יוקרה בארץ. שכונת יוקרה בעצם, שכונות יוקרה הכי גדולות בארץ היו כאן וברחביה ובירושלים, אבל הטיפוס של הבתים שאתם תראו כאן, מדובר על וילות גדולות עם חצרות שיושבות על שפת הים, שבהחלט נתנו תחרות טובה מאוד לשכונת רחביה ובירושלים. וכל מי שהיה יכול להרשות לעצמו מצמרת הממשל הבריטי והמקורבים לה כמובן שקנה בית בבת גלים בחיפה. ולמעשה, אני רוצה לשלוף לכם תמונה יפה. בואו נשלוף לכם תמונה נפלאה של התקופה. דבר ראשון, בואו נראה לכם את התמונה הזאת, תמונה של הצוללת דקאר רגע לפני הפלגתה מצרפת לכיוון הארץ, הפלגה שממנה היא לא שעה ועוד. כן, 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 כן. רואים? ובכן, שתי תמונות של בת גלים. תמונה מתחילת ימי המנדט. למעלה. אני אעביר עוד רגע תמונות ביניכם, אבל אני רק אסביר לפני כן מה יש לראות. תמונה של תחילת ימי המנדט למעלה, לא ממש השנים הראשונות של המנדט, אלא עשור בתוך המנדט. עוד מעט אנחנו ניגע גם בשכונה עצמה ואז תבינו למה. אבל אתם רואים מבנים שמתחילים להיבנות ברחבי השכונה, אמצע שנות ה-20. ותמונה נוספת שגם אותה אני עוד רגע אעביר, שבה אתם רואים הרבה יותר מבנים, שוב, וילות, למעשה יש רק בניין אחד שהוא בניין קומות, ואתם רואים שלוש קבוצות של מבנים ארוכים, קבוצה כאן לאורך הים, קבוצה קטנה פה, וקבוצה קטנה נוספת כאן בגזרה הזאת. עכשיו, אנחנו כרגע, הצילומים האלה בוצעו מראש סטלה מריס, משם למעלה, איפה שהיינו קודם, והנקודה שבה אנחנו יושבים כרגע, אנחנו כרגע יושבים כאן ליד הבתים הקיצוניים של השכונה. האזור הזה שבו נמצאים, הפס הזה זה פסי הרכבת. נמצאים לנו גם בתמונה הזאת, אתם רואים את פסי הרכבת, אתם רואים כאן את הדרך לידה, מה שעברנו קודם. הנקודה הזאת שבה יש כאן מעט מאוד מבנים, וכאן אתם רואים הרבה מאוד מבנים נוספים, זה נקודה שבה בהמשך יושב בסיס, שהיום אין לו כמעט זכר, ממש שרידים בודדים של בתים שנמצאים שם איפה שהגלי האבנים. אבל הנקודה הזאת הייתה מחנה המעפילים הראשון בארץ, נחנך בשנת 1923, בכל השטח שנטוש עכשיו, שנת 1923, ושימש כמחנה מעפילים עד 1928. כמובן עוד לפני העידן של הספרים הלבנים שעשו. לא, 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 מחנה מעפילים רשמי. בעידן, הכל היה רשמי, 23-28, לפני עידן הספרים הלבנים שעשו את העלייה. מחנה קליטה, כן, כן. אז בואו נעביר את שתי התמונות ביחד. תוכלו גם להשוות בין שתי התמונות, בבקשה. ואני אספר לכם כמה מילים על בת גלים. רק נסדר לי רגע. ובכן, ואז כמובן אחרי 28 מחנה המעפילים, צריכי מחנה המעפילים הפכו לבסיס צבאי של הצבא הבריטי, שהיה הבסיס הקטן מבין הבסיסים שהיו כאן. השכונה הוקפה בשלושה בסיסים צבאיים, זה הקטן, עוד שניים בהמשך, אבל בהם אנחנו ניגע כשנעבור ליד הבסיס הגדול שהוא בסיס חיל הים עד היום. ב-1921 עלתה יוזמה להקים כאן שכונה שכבר מלכתחילה יועדה להיות שכונת יוקרה לאצולה הבריטית ולמעשה בעיקר ליהודים שהיו מקורבים אליהם, העשירים של הארץ בתחילת ימי המנדט הבריטי, וכמובן שגם היו ערבים שרצו להצטרף לחגיגה אבל בודדים. ובשנת 1921, במקביל גם לקנות לאט לאט כל האדמות של שהיום יושבת עליהם השכונה, וגם מוזמן לתכנן את השכונה האדריכל הנודע ריכרד קאופמן. ריכרד קאופמן זה שם שמתנגן לנו משכונות בירושלים, בית הכרם, קריית משה, רחביה, תלפיות, לא תלפיות מזרח, תלפיות המערבית, כל אלה שכונות בריטיות. רגע, אני
ירושלים. כל אלה שכונות בירושלים שתוכננו בדרך יחד קאופמן. יחד קאופמן תכנן את העיר הפולה, את העיר הרצליה. יחד קאופמן תכנן את עין חרוד, תכנן את נהלל, שהוא שם הדוגמה הקלאסית של עיגול המפורסמת. בדיוק, שזה ממש אחד מהסמלים של יחד קאופמן. יחד קאופמן תכנן גם מספר שכונות בחיפה. שכונת נווה שאנן יחד קאופמן. הדר יחד קאופמן. נווה שאנן, סליחה, בבת גלים, כמובן יחד קאופמן. איזה עוד לא הזכרתי? נראה לי שהזכרתי הכל. איך שכחתי? מרכז הכרמל גם הוא יחד קאופמן, ויריד המזרח של נמל תל אביב גם הוא יחד קאופמן. קיצור, יחד קאופמן אדריכל עצום מבחינת התפיסה שלו. נכון, גם כפר יהושע, שכחתי. ויחד קאופמן תכנן, כן, הדרת שם, אבל שכחתי אותה. יחד קאופמן תכנן בירושלים שכונות יחסית צפופות ומדינות קטנות, אבל בשכונות בחיפה, שבעיקר קל לראות את זה בנווה שאנן מאוד בקלות, וגם פה תכנן רעיון של עיר גנים, שיש לך בניין אחד וסביבו יש לך חלקת קרקע שנועדה לגידולים חקלאיים בידי מי שיושבים שם, וכך שכל בן אדם מקבל מספר דונמים. בשכונת נווה שאנן זה בא לידי ביטוי בזה שהיום כל הבתים שנמצאים לרחובות כוללים מספר ועוד א' של אותו מספר, מכיוון שיש שני בניינים שיושבים על אותו מגרש. אז מי שמכיר את נווה שאנן מכיר את התופעה הזאת. אחד יושב על הרחוב ועוד אחד פנימי שבעצם יושב איפה שהייתה הגינה, השדה של הבניין המקורי שתוכנן בדרך עד קאופמן. כאן גם באדר וגם כאמור במרכז הכרמל, פשוט בנווה שאנן זה הרבה יותר נפוץ מאשר כל השכונות האלה. נכון, ודאי שזה קיים גם בהם, בגלל התפיסה של עיר הגנים. באפולה לעומת זאת כבר ביטלו את הנושא הזה וחילקו אותם כן למגרשים כפולים ברוב המקרים, אז שם התופעה קיימת אבל פחות. בהרצליה כבר אין לזה זכר. אז כאן אתם תראו את התופעה הזאת של צמדי בתים או בתים עם איזושהי גינה רחבה. בגלל תפיסת עיר הגנים הזאת. בנוסף לזה, בין בית לבית, לפעמים אתם תראו כיכר או איזשהו גן קטן שנועד בעצם לרווחת הציבור. ואתם תראו הרבה מאוד שטחים כאלה. השטחים הירוקים בשכונות שתוכננו בדרך יחד קאופמן הם גדולים. וכאן הם גדולים במיוחד, מכיוון שכאן הייתה פיסת קרקע עצומה שיחד קאופמן ידע שיבנו כאן בהתחלה מעט מאוד בתים בתור שכונת יוקרה. עכשיו אני רוצה רגע, לפני שאני אגיע לסיור בפנים, אני רוצה לספר לכם שב-1925 מספר יהודים תושבי השכונה קנו רכבים שנותרו לבריטים במלחמת העולם הראשונה, והבריטים כמובן לא היה להם צורך בהם ולכן החלו להיפטר מהם, והסבו אותם להסעת אנשים. פשוט שמו בפנים כיסאות והחלו לגבות כסף תמורת הסעה מכאן לכיוון העיר חיפה של שאנחנו בעצם נמצא במקום שמנותק ממנה באותה תקופה. יש את השכונה כאן בת גלים שהחל להתהוות ב-1921, למעשה הבית הראשון קם ב-1922 ונחנך בתחילת 1923, בסוף 1922 הוא כבר נחנך, לאחר מכן המושבה הגרמנית שבינינו לבינה בעצם יש חוסר רצף של בתים, במושבה גרמנית שוב חוסר רצף קטנצ'יק, לא חוסר זה, אבל בתים מדוללים עד העיר התחתית של חיפה בימינו, ולמעשה היה צריך ליצור הסעה של האנשים ממקום למקום, בעיקר האנשים האשרים שגרו כאן. מ-1925 זה היה כמובן בצורה עממית, לא בצורה מאורגנת, ובשנת 1933 שבעה נהגים שהיו חלקם תושבי השכונה, בודדים היו שייכים לקואופרטיב חבר שעבד כאן, אחד מהשלושת הקואופרטיבים של הרחבי חיפה, התאגדו והקימו קו רשמי חוקי שהיה נקרא קו בת גלים מספר 7, שהוליך מכאן דרך כיכר חמרה שאותה אנחנו נבקר בסיורים הבאים, שהייתה במרכז העיר העתיקה, במרכז העיר התחתית של היום, כיכר צרפת של היום, ומשם המשיכה לתחנת הרכבת חיפה מזרח, שעד היום יושבת לתחנת הרכבת לא בשבוי, שגם בה אנחנו נבקר. והצרה שלהם הייתה שהם התחרו בקו מספר 5 של שירות ערבי, שתושביו לא היו תושבי המקום, היו תושבי העיר העתיקה, אבל עשו בדיוק את אותו קו באותה תקופה. והסכסוך הזה כמובן לא היה טוב לשני הצדדים, בעיקר לא ליהודים, כי אתם יודעים איך זה עובד במדינה שלנו, מי הצד שמרשה לעצמו לנהוג יותר באגרסיביות ומי הצד שפחות.
והצרה גדלה שבעתיים במאורעות 36-39. בשנת 1937 השירות הערבי החליט להגדיל ראש, וכהתרסה, כפרובוקציה כנגד השכונה היהודית כאן, הם החליטו להיכנס בשבת בשביל למעשה להביא סוחים ערבים שיבואו לסחוט מתחת לאף של תושבי השכונה כאן בחוף בת גלים. וכמובן זה צרם תושבי השכונה, שגם רובם שלא היו אנשים דתיים עדיין היו אנשים מאמינים, ומה לאוטובוסים של ערבים שמסתובבים בשכונה בשבת לחוף הים ולאופי של השכונה, עם כל הכבוד. וזה יצר מתיחות מאוד גדולה, והתושבים החילונים של שהם כמובן נבואו הרוב באותה תקופה, לא רק בבת גלים אלא בחיפה בכלל, החליטו שכקונטרה לזה הם רוצים לעשות שהשירות היהודי גם יתחיל לפעול בשבת, במטרה להביא גם סוחים יהודיים לחוף הים של בת גלים, וגם לגרום לזה שגם היהודים שכן ירצו לצאת השבת בשביל לנסוע יוכלו להשתמש בשירות היהודי ולא בשירות הערבי, ולכן יהיה גם פחות כסף לשירות הערבי. בקיצור, לפגוע בשירות הערבי בכמה מישורים. זה המשיך עד היום. רגע, מתי שזה המשיך עד היום? רגע, לא דגעתי לשלב הזה. אבל תושבי השכונה שביהודים מאמינים ואנשים מסורתיים עדיין לא הרגישו מספיק בנוח עם הדבר הזה, והשירות היהודי התחיל קצת להיכנס באופן לא רשמי מדי פעם אוטובוס בודד, לא צבר תאוצה, עד אירוע בודד שבו ברחצה של שבת קבוצת נערים ערבים ניסו לתקוף ולאנוס מספר נשים יהודיות שרחצו כאן בחוף בת גלים, וזה כמובן שבר את החבר'ה הדתיים והמסורתיים שהיו כאן, והם הבינו שקלו כל הקיצין והמצב ממשיך להידרדר, ומאז השירות היהודי נכנס לכאן. לאחר שראו כי טוב בקו בת גלים מספר 7, ולאחר שבשנת 1935, קצת לפני כן, נחנך קו מכאן להדר, ואחרי כמה זמן גם הוא הצטרף, אחרי שבועות גם הוא הצטרף לעשות בשבת, ולאחר מכן חברות מתחרות שהפעילו כאן קווים ברחבי חיפה במאה המנדט גם ראו כי טוב והחלו להפעיל בשבת, לאחר מכן נשארנו עם הסטטוס קבוע הזה עד ימינו, וזו בדיוק הסיבה בגלל אותו סיפור בת גלים שבגלל יש אוטובוסים גם בימינו בשבת אך ורק בחיפה. כן, שמיעת סטטוס קבוע נכון, שכחתי, אבל בסדר, אנחנו כרגע מתמקדים באזור שיש בו מע"מ. חוף הים שאנחנו נצעד לאורכו עכשיו איננו חוף הים המקורי של ימי המנדט. קו הבתים שאתם תראו עכשיו זה קו הבתים המקורי, ואנחנו עכשיו נעבור ליד בתים מנדטוריים המקוריים שנבנו כאמור החל מ-1922, הראשונים הם נחקרו בשנת 1923, אבל אני רוצה להראות לכם תמונה של המרחק לחוף הים באותה תקופה. אנחנו עוד מעט נעבור ליד הבית הזה. היה גיסרון, גיסר כפה של מטר אולי. אנחנו עוד מעט נעבור ליד הבית הזה, אתם תראו, זה בעצם כל המרווח שיש. אני אתן לכם גם להעביר את התמונה הזאת רגע ביניכם. תמונה מאותה תקופה. הבית יושב כאן, זאת טיילת ממש דקה שהבדילה בין חוף הים לבין הבית. חוף ים קצר ומיד הים. כל השטח שמעבר זה שטח שעיריית חיפה בעצמה לפני עשרות שנים בודדות, תעברו את זה בבקשה, כבשה מהים בשביל לבנות את הטיילת הנפלאה בו, בשביל להחיות מחדש את בת גלים שהייתה שכונה עזובה במשך עשרות רבות של שנים אחרי תקופת הזוהר שלה. אז תעבירו רגע ביניכם גם את התמונה הזאת תוך כדי הליכה, ואנחנו נתחיל לעבור בכמה אתרים מעניינים. אני מקדים ואומר, מצאתי חומר בספרות על עשרות בתים ברחבי השכונה, אבל הרוב זה סתם שם המשפחה של מי ישב שם והשנה שבה נחנך הבית, אין איזשהם סיפורים מיוחדים. אז ניסיתי לאסוף בפינצטה את הסיפורים המיוחדים של ליוו את השכונה מבחינת משפחות ומבחינת תקופות של השכונה, ורק עליהם אני אסביר. אני לא אתעכב על בתים עם פחות סיפורים שיש בשטח, שאנחנו נעבור לידם וגם הם מאוד יפים מיוחדים.